אסטרית לקחה אותנו למסע בעקבות הוואלס באירופה, ביקרנו בפריז, ביקרנו בוורשה, אפילו הזכרנו אולי את וינה, שממנה יצא הוואלס הגדול של שטראוס וכולי, אבל היה גם תקופה ודי ארוכה שהוואלס היה חלק מהתרבות של השיר הישראלי שנוצר בארץ. זה התחיל בשנות ה-30 כבר, העלייה הרוסית הגדולה יוצרת את התיאטראות הקטנים של תל אביב, תיאטרון המטאטה, ואברהם שלונסקי לוקח את השיר המפורסם, הוואלס הרוסי הגדול, ואומר, אני אכתוב פה שיר, שיר אהבה, שיר געגועים, ווואלס, זה הדבר הכי יפה לשיר אהבה וגעגועים, ואנו נפרדנו, כדי לעצור ונשור עמוק, פתאום, תחול אני פחד, קוטוב של מחת, גז ונגמר החלום. טוב הפירון, שנות ה-30 ו-40, התיאטרון הקטן של תל אביב מתבשם מהאיכות של הוואלס הרוסי שמגיע אלינו ארצה. בשנות ה-50 וה-60 כבר נטיית הלב הלכה יותר מכיוון רוסיה לכיוון פריז. כל מי שהוא משהו נסע לפריז ללמוד מהתרבות הגדולה של השנסון הצרפתי וכולם התבשמו מהוואלס של תחת שמי פריז. וז'וליאן קרקו וכל השנסונרים רצו עם אקורדיון לא עם סנטר. התבשמו מהוואלס הצרפתי שגם קראו לו מוזטה בתוך צרפת. עכשיו, כשהוואלס הצרפתי מגיע לארץ, הוא מחליף את הנוף שלו מתחת שמי פריז, הוא הופך להיות תחת שמי החרמון. איך זה קוראים? איך זה קורה הדבר הזה? לוקח אפי נצל את הוואלס הצרפתי, נותן את זה ללהקת פיקוד צפון, ופתאום זה נשמע לא היית לידי, לא עד כאן, לא עד כאן, הייתי נוסף על גביים, מעל הפילים הפילים בענן, לכתוב כוכבים בשמיים. ערוץ האביב עומד על רקע החרמון והוואלס הצרפתי. החלפנו תפאורה, אבל הוואלס ממשיך לעבוד אותנו. אנחנו ממשיכים טיפה הלאה, אבל באותם שנים נשארים, 1967, נעמי שמר כותבת ואלס מאוד מפורסם, שנקרא ואלס להגנת הצומח. אבל ואלס להגנת הצומח, מחליטה נעמי שמר, שהוא לא ייקח את הוואלס הטיפוסי עם האומפמפה, אומפמפה, אומפמפה, שזה הכי אירופאי שאפשר, הכי וינאי שאפשר. נשמע לה קצת ארכאי, והיא אומרת, אני במקום לנגן ואלס, אני אשתמש בז'אנר שנקרא ואלס ג'אז. ואלס ג'אז לוקח את המשקל המשולש, אבל מכניס לתוכו את אלמנט הסינקופה. שמתם לנו להבדל, במקום אום פאם פאם, אום פאם פאם, אום צ'קה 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 צ'קה. ואז פתאום הוואלס הישן והזקן הופך להיות משהו קטן, אבל עם הרבה יותר קריצה לעולם של הקצב של כאן ועכשיו. הוואלס ג'אז מחליף את הוואלס, והוא הופך ואלס לגלל הצומח ששר על הקט הנחל. ואני לקחתי אותו וכתבתי קטע קטן, פרפרזה לפסנתר, שמבוססת על השיר של נעמי שמר, ואלס לגלל הצומח. Thank you.
ונתקדם הלאה עם הוואלס. 1984, שלמה ארצי מוציא תקליט, ושם התקליט כולו תרקוד. עכשיו, 84, כולם עובדים כבר רוק אנד רול, ונכנסים לתוך מועדוני, מה שקרוי ריקודים עכשוויים. לא, שלמה ארצי כותב וואלס מאוד מאוד קלאסי, מאוד רציני ומינורי וחמור סבר, ואפילו הנושא שלו הוא נושא של איזשהו מתח בין איש מבוגר ואהובתו הצעירה יותר. היא אומרת לו, תרקוד כל עוד אתה יכול, והוא אומר לה, אני לא בנוי לשיעור מחול. והוואלס הזה ב-84 זכה לאחרי הרבה ביצועים אחר כך, אבל זה וואלס שבהחלט מיועד לאיזשהו דו שיח בין בחור או אהוב ואהובתו וכולי. זה מתחיל ונשמע ככה. כיוון שהוואלס בכל זאת הוא מחול זוגי, אז כתבתי איזה קטע קטן בתור פינאלה לתוכנית הוואלס הגדולה שלנו, שהתחילה עם שופן ונגמרה עם שלמה ארצי. אז תרקוד לדואו פסנתרנים עם אסטרית בלצן ומשה זורמן, ושנמשיך לרקוד כל עוד אנחנו יכולים.